דבר ראשון, כמה הלכות מהלכות ערב יום כיפור. כמובן, ערב יום כיפור, זמן לגמור, לחזור בתשובה. תשובה בין אדם למקום, תשובה בין אדם לחברו, למחול, למרות שאנחנו לא כל כך רגילים. יש מקומות שזה טקס שלם, שכל אחד מבקש מכולם סליחה, ואני מוחה לכולם, וזה כבר נהיה חיצוני לגמרי. מצד שני, יש מקומות שבגלל שהם חסידים, אז הם לא, פתאום לא מבקשים סליחה אחד מהשני. אם מישהו יודע שהוא פג... כי פעם שמעתי מהרב יצחק פעם, שכמו שבלא תיקום ולא תיטור, אומרים חז"ל שאם יד ימין פצעה את יד שמאל, אין שום סברה שיד שמאל תפצע את יד ימין, אגב אין שום סיכוי, סברה שהיא תבקש סליחה, כאילו יד... אם אתה באמת מרגיש שני ידיים של אותו גוף, אז לא, לא נפגעים, הם לא צריכים לבקש סליחה, אבל בהבנות לא כולם חיים ככה ולא כולם מרגישים ככה, ולכן... אם מישהו באמת כן פגע במישהו, יודע שיעליב משהו או שזה, אז ראוי לבקש סליחה, כידוע שזה מסוג העבירות שיום כיפורים לא, לא, לא מוכל עליהם או בגללם. עוד מנהגים של ערב יום כיפור, זה מנהג הכפרות, מי שנוהג לעשות את זה על תרנגולים, לפי המנהג, גם מי שנוהג לא לעשות על תרנגולים, עושה על כסף, זה בטח תמיד טוב גם לתת להרבוץ בצדקה. מנהג הפרות, טוב, גם על זה לא נעריך, מקווה, חוץ מהמקווה הרגיל, הולכים למקווה עוד פעם, מלכות, מנהג בערב יום כיפור, מצווה להרבות באכילה בערב יום כיפור, מה, לומדים את זה מפסוק אפילו, אשמחתם, שצריכים לאכול, להרבות באכילה, כתוב בשולחן ערוך להרבות באכילה, לא ברור בדיוק האם יש גדר מדויק ומה הגדר מדויק, סעודה אחת, נוהגים לעשות שני סעודות, יש כל מיני מנהגים, כן לאכול בשר, לא לאכול בשר, לאכול דגים דווקא, האם צריכים לאכול פת. באופן כללי נראה שהשורה התחתונה בהלכה, צריכים להרבות באכילה, לעשות יותר מסעודה אחת ולא משנה בדיוק מה אוכלים. לגבי סוף הסעודה, לכתחילה כדאי, אם מישהו מסיים את הסעודה הרבה זמן לפני הצום, להתנות שהוא ממשיך לאכול ושהוא לא מקבל על עצמו את הצום, בדיעבד גם אם היא לא התנה, אם נשאר הרבה זמן, יכול לאכול. זה לגבי ערב יום כיפור. עכשיו קצת לגבי יום כיפור עצמו, נתחיל מהתפילה. תפילת יום כיפור, טוב, יש לכל אחד מחזור היום, לא צריכים לזה, רק כמה מנהגים זה. כל נדרי כידוע אנחנו מקפידים להגיד לפני שקיעה ומתעטפים בתלית. לגבי מנהגי התפילה, יש כמה מנהגים חריגים בתפילה של יום כיפור מכל השנה. דבר ראשון, אנחנו, יש כאלה שנוהגים להתפלל בכל רם. זאת אומרת, על פי הניגלה, הסיבה שלא מתפללים בכל רם כל השנה היא שלא לבלבל את האחר. ביום כיפור, שממילא לכל אחד יש סידור, כי זה תפילה לא שגורה, אז אפשר להתפלל בכל רם. אבל יש כאלה שמקפילים גם בימים נוראים לא להתפלל בכל רם, במיוחד על פי הסוד אולי. דבר שני, יש כאלה שנוהגים להתפלל את כל התפילה בקריאה. כל התפילה בקריאה, ויש כאלה בכלל לעמוד כל היום, כל מיני מנהגים שעד דור שתיים היו נפוצים, ואנחנו בדורות המפונקים שלנו פחות רואים אותם. עמידה כל התפילה, או קריאה כל התפילה, אבל יש כאלה שלא היה כתוב בפוסקים, שהיו לא יוצאים בית הכנסת כל המעט לעת, נמצאים כל הלילה בבית הכנסת. או מתפללים, או מטיילים, או ישנים, העיקר לא, לא, זה, טוב, בסדר. זה קצת ממנהגי התפילה של יום כיפור. לגבי איסורים של יום כיפור, יש, דבר ראשון שיש, יש, זה איסור מלאכה. יום כיפור הוא כמו שבת, כל איסורי מלאכה שיש בשבת יש גם ביום כיפור. ההבדל היחיד בין יום כיפור לשבת, לא היחיד, ההבדל העיקרי בין יום כיפור לשבת, הוא העונש, שזה בסקילה וזה בקראת. אולי יש עוד איזה הבדלים קטנים בנושא הכנת הסעודה, אבל לא, לא משמעותי כל כך. אז זה דבר ראשון, זה איסור מלאכה שאסור לעשות. לא שום כל מלאכה, כל מוקצה, כל בישול, כל דבר כזה. ולגבי חמשת האיסורים של יום כיפור. ביום כיפור יש חמישה איסורים, האיסור הראשון הוא אכילה. אסור לאכול ולשתות ביום כיפור. ופה אני רוצה להגיד משהו חשוב, ש... אין שום הבדל באיסור בין לאכול כשיור לבין לאכול פחות מכשיור. זה אותו איסור, איסור דורייתא, אך פוסקים שחצי שיעור אסור מן התורה. הנושא הזה של שיעורים מבלבל מאוד את האנשים.
אנשים נדמה להם שלאכול לשיעורים זה יותר קל מבחינת האיסור, זה לא נכון, זה בדיוק, זה אותו איסור, רק לא חייבים כרת. ולכן מי שלא בטוח שמותר לו לאכול, לא יגיד, טוב, אז אני אוכל לשיעורים. לא, זה טעות, זה לא, זה חוסר הבנה. מי שמותר לו לאכול בגלל שהוא חולה, או בגלל שהוא מסוכן, או בגלל שזה, אם הוא יכול להסתפק באכילה לשיעורים, עדיף לאכול בשיעורים, בגלל שאכילה לשיעורים אין בה איסור כרת. אבל זה לא, זה לא מתיר לאכול. זה מי שמותר לו לאכול, שיוכל לשיעורים, כי אנחנו פוסקים שחצי שיעור אסור מן התורה. זה דבר שאנשים לא מספיק מחודד להם את זה. יש דעה שצריך, אסור לגעת באוכל ביום כיפורים, כי אולי בגלל שאנשים לא בדילים מזה, אז בטעות אולי יבוא לאכול או משהו כזה, אבל מי שיש לו ילדים או חולה או מישהו שצריך לתת לו לאכול, ודאי שמותר לו לאכול. למי שאמרו שמותר לו לאכול ועדיף לו לאכול בשיעורים, אז כמה זה שיעורים? לגבי שיעור אכילה זה בערך 30 סיסי נגיד, משהו כזה, אז עדיף לאכול 30 סיסי כל, ולהפסיק 9 דקות. זה קצת חומרה, זה, אבל מי שצריך לאכול ויקפיד לאכול כל 9 דקות 30 סיסי, יכול להגיע בקלות לכמות מסביעה וזה. לגבי שתייה, האמת היא שכל אחד, השיעור מלוא לגמיו שלו הוא שונה. השיעור של, זה צריך, אפשר לבדוק את זה בערב יום כיפור, למלא את הפעמים, למלא כמה שיותר שני צדדים, לבדוק כמה זה היה, וחצי מזה זה השיעור שאסור, אז טיפה פחות מחצי זה. זה יוצא כל אחד לפי מה שיוצא, אבל גם אומרים ש-30-40 סיסי זה כאילו הגיוני. וגם פה, לכתחיל עדיף 30-40 סיסי, כדי לשתות את זה כל בערך 9 דקות. מי שמקפיד באמת כל 9 דקות לשתות כדבר כזה, יכול לשתות כמויות אדירות, רק מה? בדרך כלל אנשים אין להם משפיק משפט עצמית, והם לא זה, והם לא, או שהם מתחילים, או שהם נזכרים בזה בצהריים, ואז זה לא מספיק, ועד אם זה לא מספיק לשתות רגיל. אבל אני כשהייתי אחרי, היה לי תאונת דרכים גדולה לפני 18, הייתי צריך בשנה הראשונה לשתות, ישבתי בבית הכנסת עם בקבוק עם סימון שהכנתי מערב יום, וכל 10 דקות שתיתי שלוק, והכמות גדולה מאוד, קצת פדיחה, כי היה בבית כנסת אנשים שלא הכירו אותי, שבאו אורחים ליום כיפור, והאורח עלה לתורה, וכשהוא ירד רציתי להגיד לו לחיים, והייתי עם כוס מים, אמרתי לו, שכוייך, אמרתי לו שכוייך על היעל תורה, זה היה נראה כמו לחיים. הוא לא הכיר את המנהג הזה שעושים לחיים בבית כנסת ביום כיפור. בסדר. על מי שבאמת מתכונן כמו שצריך לשיעורים, זה אפשר להגיע לכמויות גדולות, גם בשתייה, גם במים, גם בשתייה, גם באכילה. כמובן, מי שצריך לשתות, למשל, עדיף שישתה בשיעור הזה, אבל דברים מזינים וכו'. מי שזה לא מספיק לו, אז אנחנו לקחנו קצת חומרה. אפשר לצמצם את הזמנים, לא כל 9 דקות, כל 7 דקות, לא כל 7 דקות, כל 5 דקות, אם יש צורך. לגבי אכילה לכל מיני פיקוח נפש, שזה פיקוח נפש, הלכה היא שפיקוח נפש כמובן דוחה יום כיפור, גם ספק פיקוח נפש דוחה יום כיפור, ולכן כל מי שזה פיקוח נפש, ספק פיקוח נפש, צריך לאכול. אני רוצה להגיד פה משהו, לא רוצה להיכנס פוליטיקה ולמלחמות היהודים ולבונים החופשיים, כן, או הבונים החופשיים, לא. אבל יש לנו בהלכה גם כלל מה קורה כשיש ויכוח בין רופאים. אם חלק מהרופאים אומרים שיש סכנה וצריך לאכול, וחלק מהרופאים אומרים שאין סכנה ולא צריך לאכול, אז גם אם רוב הרופאים אומרים שאין סכנה ולא צריך לאכול, אם יש רופאים מומחים שאומרים שיש סכנה וצריך לאכול, שומעים להם והולכים בתפק פיקוח נפש. אז גם אם נאמר שבקורונה רוב הרופאים הלא משוחדים, שלא חברים בארגונים סודיים של הבונים החופשיים וכו', חושבים שאין שום בעיה ואין שום סכנה ואין שום זה, עדיין, על פי ההלכה, לא יודע לחקור, לא מומחי הפרובדולוגי, אבל על פי ההלכה צריכים לשמוע על הרופאים המומחים המחמירים שאומרים שזה. ולכן, מי שהוא חולה בקורונה, עם תסמינים, זאת אומרת חולה מאומת עם תסמינים, לפי מה שאני שמעתי, הוא צריך לאכול ביום כיפור, יכול לאכול פחות פחות בקשיור, לשתות, רק לא לצום לגמרי, כדי שהגוף לא יחלש, כדי שיהיה מערכת החיסונית תעבוד כמו שצריך. מישהו חולה מאומת, בלי תסמינים, בימים הראשונים, או בבידוד וזה, בדרך כלל כל מיני כאלה, לכאורה לא צריכים, יכולים לצום, אבל כדאי באמת לשאול רופא, כי משתנה מאחד לשני קצת, וגם תלוי כמה אדם בקבוצת סיכון, ובאיזה גיל, ובאיזה מחלות רקע, וכל מיני דברים כאלה.
דבר נוסף, לגבי שאלות ששואלים הרבה, מעוברות. לגבי נשים בהיריון, אם ההיריון תקין והאישה בריאה בדרך כלל וההיריון הולך טוב ואין שום אמירה אחרת של רופא, אז באמת חייבים להתחיל לצום. כמובן שצריכה לשכב במנוחה, להיות במזגן, שבעלה ייקח עליו את עול טיפול הילדים ואת עול הבלגן ואת עול הזה, מצידי, לא משנה שלא ילכו לבית הכנסת, זה לא, לא, זה הרבה פחות חשוב מלצום, ושתנסה לצום, תתחיל לצום, ובעזרת השם שילך טוב. אם מתחיל לעשות אפילו צירים או צרצורים קטנים, משהו כזה בגלל הצום, או אם מתחיל הסימנים של התייבשות, לא סתם חולשה של צום, בסדר, אבל סימנים של תחילת התייבשות, לא צריך להתעלף ואז להגיד, יש לי התייבשות, אלא שחור בעיניים, כל הסימנים שמכירים של התייבשות, אז גם כדאי להתחיל לשתות פחות פחות נוגע שיעור, לאכול לשתות פחות פחות נוגע שיעור, מה שצריך. כל זה אמרתי על נשים שהריון תקין והן בריאות והכל בסדר, ואין להם מחסור בברזל ואין להם מחסור בדברים כאלה. כל דבר אחר צריך לשאול רופא באופן ספציפי מה עושים. לגבי יולדות, יולדות בימים הראשונים, שלושה ימים, יולד בשלושה ימים הראשונים, נקרא, לא צמה בכלל. שלושה עד שבעה זה כבר צריך תלוי מה הרופא אומר ומה המצבה ומה חולי. גם אחר כך היא כמו חולה שאין בו סכנה, צריך לראות מה הרופא אומר, מה הכוח שלה, מה זה, פה כפליים ברור שצריכה לשכב במנוחה לנוח ושבעלה ושתוכל לצום, אבל ולהישמע לראות הרופאים כמובן. זהו. לגבי מניקות, זה שאלה. באופן כללי אנחנו מתייחסים לחלב אם, לתינוק שיונק חלב אם, כצורך רפואי, חולה שיש בו סכנה. אבל פה באמת יש באופן פשוט, יש לחלק בין כמה מצבים, ויש בזה גם קצת גישות בפוסקים, הרב נמצל מאוד מאוד מקל בזה, אבל זה לא הפסיקה המקובלת באופן כללי. לכן אישה שהיא מניקה, אז אם זה תינוק, בחודשים הראשונים לחייו, והוא אוכל רק מטרנה, הוא אוכל רק חלב אם, והוא לא התנסה אף פעם מטרנה, או יותר גרוע, הוא ידוע שהוא לא יכול לקחת תחליפי חלב או משהו כזה, אז שתתחיל לצום בתנאים האופטימליים של מנוחה וזה וזה, אבל אם היא מרגישה שהחלב מתמעט וזה מתחיל להיות בעייתי, עד היא יכולה לשתות, עדיף לשתות דברים מזינים, פחות פחות מקשיור, ובעזרת השם זה בדרך כלל מספיק, אם תופסים את זה מספיק מוקדם. אבל עוד פעם, כל זה אני מדבר כשאין דברים מיוחדים אחרים. חולה רגיל שאין בו סכנה, כמו שאמרנו קודם, מאוד תלוי גם מה הוא אומר. אנחנו זה כלל הלכתי שלא מוכר כל כך, שנקרא לב יודע מרת נפשו. גם חולה שהרופאים אומרים שהוא בסדר, הוא לא צריך לאכול או משהו כזה, ויש לו איזה חולי שאין בו סכנה, והוא אומר, אני מרגיש שאם אני לא אוכל סכנת נפשות, מותר לו לאכול. שאלות נוספות לגבי כל מיני אנשים שהם למשל חיילים, או אנשי צוות רפואי או משהו כזה, אז זה מאוד תלוי במקרה הספציפי, בפרטים, מה תפקידו, מה הוא צריך לעשות, מה חלקו בכוח. חיילים, לא דומה חייל שהוא בחמל, לחייל שהוא בכיתת כוננות, לחייל שהוא צריך לקפוץ, לחייל שהוא זה. כשהייתי רב צבאי, נתנו לכל תפקיד הגדרות מדויקות, מה מותר לו ומה אסור לו. יש תפקידים, למשל, יש תפקידים שהם, הוא צריך להיות מוכן דקה לקפיצה, לקפיצה שאם קורה אירוע, שהוא אי אפשר, הוא לא יכול לצום, להתחיל לצום, ואז אם קורה משהו, לשתות. כי אם אדם צם עד שתיים בצהריים, ואז צריך לקפוץ ולרוץ 4 קילומטר בלא יודע מה, אז לא יעזור שהוא יתחיל לשתות. לעומת זאת, בדרך כלל, למשל, בדרך כלל, אדם שהוא כונן מד"א, נמצא בקהילה, נמצא בבית, לא נמצא בעבודה אינטנסיבית בבית חולים, ויכולים לקרוא לו, אז הוא יתחיל לצום. ואם קוראים לו והוא מרגיש שהוא לא מרגיש טוב וזה יפגע לו בעבודה, עד שזה בדרך כלל אירוע נקודתי, אחד פעמי, עד שיגיע, עד שזה יכול לשתות וזה מספיק, לא נראה לי שצריך יותר מזה.
זה שונה, כמובן, רופא במיון, רופא בעבודה אינטנסיבית, אחד בבית, כל מקרה לגופו. גם מי שאוכל ביום כיפור לא עושה קידוש, בברכת המזון מוסיף יעלה ויבוא, אבל קידוש לא עושים. לגבי ילדים, לגבי אכילה, צריך להיזהר עד גיל 9, משהו כזה כמו 9, סדר גודל, לא צמים בכלל. אחר כך קצת מרגילים אותם לאט לאט, שיוכלו, יש הלכה ידועה, שהיא כנראה הלכה למשה מסיני, כי היא לא כתובה בשום מקום, רק, אבל כל הילדים יודעים אותה, ששלוש צומות אחרונים לפני הבגיל למצוות חייבים לצום. אין לזה שום מקור, סתם זה משהו שהילדים המציאו, אבל באמת, בגיל 11-12 כזה, ילד קצת חזק, מתחילים צריך להתרגל, לצום לשעות וכולי, לפי, כל אחד לפי עניינו. מי שממש קרוב לבר מצווה כבר צריך לצום כל הצום. עד כאן הלכות אכילה או אי אכילה ביום כיפור. לגבי רחיצה, כל שאר האיסורים, זה מחלוקת אם זה דאורייתא או דרבנן, רחיצה, אסור לי רחיצה ביום כיפור. צריך לדעת שלמשל, זה, אם למישהו יש לכלוך ממש ספציפי, מותר לו לרחוץ. גם אדם של כל גופו מזיע והוא לא מסוגל, הוא איסטניסט, יכול לרחוץ את כל גופו. זה לא כמו תשע באב, זה יותר חמור מתשע באב כתוב, אבל לדבר מצווה, אם אדם הולך לדבר מצווה והוא צריך לעבור בנהר, מותר לו. אבל לכן נטיית ידיים, נוטלים נטיית ידיים עד קשרי אצבעות. קשרי אצבעות זה לא כמו מים אחרונים. הכוונה היא איפה שהאצבע מתחברת לכף היד. זה קשר האצבעות פה. אז נוטלים ידיים עד קשרי אצבעות. אפשר עם הלחוץ של זה אחר כך לנקות קצת את העיניים. מי ש... עוד פעם, מי שיש לו לכלוך, התלכלך במשהו, או איסטניס או משהו כזה, יכול לנקות. טבילה כמובן לא טובלים, נשים לא טובלות כי אין היום טבילה בזמנה, לגברים גם, למרות שיש על זה איזשהו דיון או מחלוקת או משהו כזה, האם גבר שנטמע מותר לו לטבול, להלכה למעשה, רוב רובם של הפוסקים, כאילו שלא, אין דבר כזה ולא טובלים ביום כיפור. שיחה, שזה של, זה גם לא נוהגים שיחה, אסור שיחה, זה אחד מהאיסורים. נעילת הסנדל, מה שאסור זה סנדל של אור, ללבוש סנדל של אור ביום כיפור. יש מחלוקת לגבי סנדל של אור, יש מחלוקת לגבי נעליים שהן לא של אור, אבל הן נוחות להליכה מאוד, כמו נעלי ספורט, לא יודע מה, סנדלי שורש, קוקס, לא יודע מה שכזה. יש כאלה ממנו ממש אסור, אסור, משהו לא אסור מותר, ויש כאלה אומרים שלא, שצריך שירגיש את הרצפה, שהן יהיו פחות נוחות, ולכן כל מי שיכול ראוי להחמיר, אבל אם למשל מישהו קשה, יכול לבוא עם נערים כאלה מהבית לבית כנסת, לבית כנסת להוריד אותם מה שאפשר. כשצריך מותר ללכת עם נעליים, למשל אם מישהו צריך ללכת במקום שדה, במקום של אבנים, ואין לו שום נעליים נוחות שמותר להם ללכת, או דברים כאלה, אז מותר ללכת עם נעליים. אני כשהייתי, עוד פעם סיפור מהצבא, אמרנו שחיילים שיש להם נעלי ספורט נוחות וטובות ושתופסות הרגל, אז ילכו עם נעלי ספורט ולא ילכו עם נעליים צבאיות, ולא תמיד זה נכון, לפעמים זה טעות. כי היה חדירה של מחבל, וקפצו שם כיתות הסיור, כיתת קולנות, לא משנה, הכוחות שהיו צריכים לקפוץ, קפצו שם, וכשהגיע הגשש, הוא אמר שאין לו, הוא לא יכול לעזור ולא יכול לעשות שום דבר, כי יש פה איזה 70 סוגי נעליים, כל אחד לנעליים אחרות. ולכן, לכאורה, בסיטואציה כזאת, כוחות כאלה שהם קופצים או נזה, צריכים ללכת עם נעליים צבאיות, יכול להיות. יש כאלה שאומרים, השאלה, יכול שצריכים ללכת עם... להחליף ימין בשמאל, כדי שיהיה לו, לא יהיה לו נוח. א', אני לא יודע אם חייל יכול, אם בקשר חייל, אם הוא יכול לרוץ, לתפקד כשהוא לובש ימין שמאל, ובית גם הגשש שלו יבין לאיזה כיוון, מי הלך שם, לא יודע מה זה. אבל בסדר, זה אושר, אבל זה כאילו, זה גם לא דין, זה דבר נוסף שיעשו בתשעה באב, זה תשמיש המיטה, שכל דיני הרחקה נוהגים, מחלוקת האם ממש כל דיני הרחקה או לא ממש, והאם יש הבדל בין הלילה ליום. למעשה, מה שאנחנו נוהגים זה דיני הרחקה נוהגים גם בלילה וגם ביום, בגלל האיסור של תשמיש המיטה. לגבי ילדים, הזכרנו לגבי אכילה. מעניין שלגבי ילדים, נעילת הסנדל כתוב בפירוש שמגיל שמתחיל להיות להם נעליים, לא להלביש להם נעלי אור.
להלביש להם, לא להלביש להם על האור. לגבי רחיצה, זה לא מציאות כל כך מצויה בימינו, אבל אם באמת ילדים שמתרחצים כל יום, וזה ממש צורך רפואי, ואם לא יתרחצו ביום כיפור, רק מוצא בכיפור, אז כן, אפשר לרחוץ אותם, אחרת עדיף, שלא, עדיף גם שלא יתרחצו. שיהיה גמר חתימה טובה, שנה טובה, להתראות.